קיבל בעצם את השם נבי סמואל במשך מאות שנים. ולמקום הזה בעצם יש כאן סיפור מאוד מעניין. הסיפור של המקום הזה הוא מעצם העובדה שלא ידעו בדיוק מה זה המקום הזה, אלא לאורך שנים התפתחו כאן מסורות שכאן קבור שמואל הנביא, אצל המוסלמים נקרא נבי סמואל, ואצל הנוצרים הוא נקרא גם כן סמואל דה פרופט. הוא גם כן נחשב מה שנקרא לאיש קדוש ומאוד חשוב. כלומר, המקום הזה התקדש לשלושת הדתות. עכשיו, דעו לכם, באופן אוטומטי, ברגע שיש מקום שמקודש לשלושת הדתות, יש כאן מה שנקרא איזשהו מתח, וצריך מה שנקרא לעשות סידור כדי להבטיח שכל אחד לא ידרוך לשני על הרגליים ואף אחד לא ידרוך לשני חס וחלילה על היבלות. לכן יש כאן סידור מהסוג שיש במערת המכפלה ומקומות אחרים שהם מוכרים לנו. אנחנו ניכנס פנימה, ויותר חשוב לי שנראה את המקום מבפנים וגם מלמעלה, ולאחר מכן נוכל לראות מה שנקרא את ציון הקבר. זה ירושלים כבר. פה, למטה, תסתכלו בבקשה, הנה סתם שמאלה. הארכיאולוגים חופרים את המקום הזה כבר מספר שנים, וכל מה שאתם רואים כאן ממש למטה, במצד שמאל, רבותיי, זה יישוב יהודי בן למעלה מ-2,000 שנה. זוהי מצפה המקראית שבה חי ופעל שמואל הנביא. בסדר? שמואל הנביא לפי המסורת, וכמו שמופיע בספר שמואל, נקבר ברמה. רמה זה מקום אחר, שאני אראה לכם אותו עוד מעט, ושם אין כל כך שרידים לקבורה של איש חשוב וקדוש כמו פה. ולכן המקום הזה אומץ מזה מאות שנים כקברו של שמואל הנביא, אותו בעצם אימצו גם המוסלמים וגם הנוצרים. אם כך, אנחנו נמצאים ביישוב המקראי הקדום. המקום הזה ידע המון מלחמות, והסיבה פשוטה שהוא שולט בעצם על ירושלים. תארו לעצמכם שפעם, כלומר, לפני כ-150 שנה, אם היית עומד פה, הייתי אומר לך איפה ירושלים, כולם היו יודעים להצביע, כי הייתה רק ירושלים. היום אני אומר איפה העיר העתיקה, כל אחד מחפש מגדל גבוה. לא, זה עדיין לא הרדאר, אבל זה מבשרת. הקניון של מבשרת נמצא שם, ליד המגדל. אתם מבינים שהמקום הזה שולט בעצם על כל הכניסה לירושלים. אתם רואים? יפה, זוהי הגבעה הצרפתית. אתם רואים שהמקום הזה הוא מקום מאוד מיוחד, כי הוא שולט בעצם בתצפית על כל הסביבה שלו. ועכשיו אני אראה לכם את הווילה של חוסיין, אבל בשביל זה תצטרכו לאמץ טוב את העיניים. כי אם תסתכלו, משמאל הגבעה הצרפתית יש שם יישוב גדול, ואחר כך יש לנו איזושהי גבעה עם שתי אנטנות בצד הימני שלה. רואים? גבעה עם שתי אנטנות, יפה. מי שיחדד את העיניים טוב טוב, משמאל לשתי אנטנות יש איזשהו מבנה, גג שטוח כזה, נכון? זאת הווילה שבנה לעצמו, מישהו לא הצליח לראות את הווילה? אתה רואה? איפה בדיוק? עוד פעם, אתה רואה את הגבעה שם ממורמים? אנחנו כבשנו את המקום הזה, למקום הזה דרך אגב קוראים תל אלפול או גבעת שאול. אנחנו לא הרסנו את הווילה של חוסיין, ובינתיים הווילה והשלד נשארו ככה כמו שהם עד עצם היום הזה. למטה אתם עדיין רואים ממש למרגלות, מצד ימין אנטנה קטנה יותר. רואים? אוקיי. ממש שם, זוהי מצודת נחמיה. זה אומר לכם משהו? נחמיה? הנביא נחמיה, לא? לא. חברים יקרים, למצודה הזאת עד לפני מספר שנים קראו מצודת כפיר, זאת הייתה מפקדת פיקוד המרכז. נכון, אלה שפסו עם המסוק. למקום הזה, בדיוק. למקום הזה קוראים מצודת נחמיה על שמו של אלוף הפיקוד, נחמיה. נחמיה תמרי. הוא הגיע עם המסוק שלו אחרי איזשהו מרדף שהיה בלילה, והמסוק שם התרגש באחד הקבלים שמחזיקים את האנטנה, התרסק, מת, הוא, הטייס, הרלה שלו, אופיר, וכל החבורה שהייתה שם. אם תסתכל... אנחנו לא זוכרים אותם לטובה, בעיקר לא את היישוב הימני. היישוב הימני, אלפים כולם מכירים, פחות או יותר שמעתם אותם, ביקרנו מעט יש ימים טובים יותר, יש ימים פחות טובים. חופר בעצם וסוגר, אתם יכולים לראות את כל החומה. מצפון לביר נבאללה ולאלג'ין, סוגר את הכיוון כזה, והנה היא מגיעה ממש פה ליד הכביש.
ואז בעצם אלג'י העביר את הבעלה, ורמלה נשארים בעצם בחוץ, היתר בעצם נשאר בו. שער יפו. כרגע זה בעצם דברים שנבנו כאן במשך מאות שנים. בירושלים בכלל יש היסטוריה של למעלה מ-3,000 שנה. זה אומר שאם אני נמצא... 3,000 שנה. רגע. 3,000 שנה. אני אומר 3,000 שנה מהסיבה הפשוטה שבעצם עיר יבוס נכבשה לפני 3,000 שנה על ידי דוד המלך. עיר יבוס, אותה ירושלים עתיק. לא, זה לא הייתה. מה הפעילה? בעלה מקומית, חבל לזמן, לא מהשלחים. עכשיו, אל תסתכלו על זה ככה, תגידו טוב, מה אתה מתרשם לזה? תסתכלו פה על הקשת הזאת לדוגמה. עכשיו, תפעילו קצת דמיון, תראו את הדבר הזה, או את הדבר הזה, שהוא המתיח מאוד עדין בכל מיני צבעים. חבר'ה, זה חגיגה לעיניים. זה עושר. איפה נכנע לאוטובוס? לאוטובוס. כשאני אצא החוצה אני אצא לך מחבר.